שלום לך. שלום. מדבר שאול שושו. אוקיי. אני רוצה בבקשה להזמין. כן. תגידי למוטי, זה שאול, הוא מכיר אותי. אוקיי. ככה, נתחיל בזה שאני רוצה 4-5 מגשים של 8. תתחילי לרשום. הלו? כן, כמה? אני בא לקחת. אוקיי. תגידי למוטי, זה שאול שושו. שנייה אחת, בסדר? הלו. כן. כן. 5 מגשים? את איתי? כן, אני איתך. למה, אני שומע אותך הולכת, באה, אני לא יודע מה את עושה שם. לא, אמרתי לך שנייה. אוקיי, מה אני מדבר? עם מעיין. סבבה, מעיין, ככה. אז אני רוצה 5 או 6 מגשים של 8. כן. בואו נתחיל מגש ראשון, אני רוצה חצי. כן. שיהיה עליו בצל. על חצי מהבצל, שיהיה עוד חצי בצל. ו2 מתוכם זיתים. את יכולה לשים גם קצת עגבניה מלמעלה אם בא לך. 4 בצל. חצי בצל, שמתוכם עוד 2 זיתים, עליהם חצי בצל, ו2 את יכולה לפזר עליהם עגבניה בכפל. אני לא הבנתי אותך. מגש של 8, מגש, תקשיבי לי נשמה, תהי איתי. אני איתך. מגש של 8, חצי בצל, מתוכם 2 זיתים, את מוסיפה עליהם חצי עגבניה. את איתי? חכה שנייה בבקשה, טוב? אוקיי. דקה. אני לא מבינה, בבקשה. לא מבינה אותו. שאול. כן. מה? חצי בצל. רגע, מעיין. שאול, תקשיב לי רגע. דבר איתה ברגוע, אוקיי? מוטי. אני לא יכול לקבל ממך זמן, אני עסוק. אני עסוק. ביי. רגע אחד. הלו. אני לא מבין למה אתם משאירים אותי ככה. לא, אני מאוד מצטערת, אני פשוט לא זה מצליחה לא יפה, להבין נשמה אותך. שלי, זה לא יפה. שוב, 4 בצל מתוכם? זה שאול שושו. אוקיי. דוד של ניסו. תגידי למוטי דוד של ניסו, יודע מי אני. בסדר. טוב, 4 בצל. 2 מהם עגבניה? יפה, ו2 מהם, את יכולה לשים גם קצת זיתים מלמעלה. מעל מה? מעל הבצל. תראה, ביקשת 4 מנות עם בצל, נכון? נכון, מתוך 4 בצל זה הופך להיות 2 עגבניה. בצל ועגבניה. נכון. והשניים השניים? נכון. זה 2 בצל וזיתים? נכון. אז יש לי 4 בצל, מתוכם 2 עם עגבניה ו2 זיתים. נכון. אוקיי, מה 4 השניים במגש? עכשיו את עושה דבר כזה, מגש שני. את שמה עליו. רגע, מה זה מגש שני? איפה המגש הראשון? המגש הראשון סיימנו אותו, אמרנו מגש של 8, 4 בצל, שמתוכם את שמה 2 עגבניה, 2 זיתים, מה את לא מבינה? אתה רוצה 4 בצל, עוד 2 משולשים עגבניה ועוד 2 משולשים זיתים? יפה, נשמה שלי. אוקיי, אז זה לא מתוכם, זה 4 בצל, 2 עגבניה, 2 זיתים. אוקיי, ככה, תקשיבי לי, עכשיו מגש שני. כן. אני רוצה, מוטי כל פעם עושה לי, הוא יודע איך אני אוהב. על כל המגש, הרבה ביצה, שיקח איזה 12 ביצים, נכון? ויפרק על המגש, אני משלם, אני על העיניים שלי. לא אכפת לי כסף. אוקיי. תרשמי לו 12 ביצים רגע. אוקיי. עכשיו הוא יקוצץ לי פריטוזיליה דק. אוקיי. תראי, את רושמת? אני אבדוק שיש פטרוזיליה. יש פטרוזיליה? אוקיי. שאלי אותו, יש מה אדומה? או מה אדומה נגמר? מה אדומה? אדומה, פעם שעברה הוא שלח לי נראה לי אדום. מה אדום? שאלי את מוטי אם יש פטרוזיליה אדומה, הוא יודע מה אני מתכוון. הוא שואל אם יש פטרוזיליה אדומה, מוטי. אני לא מבין מה אתם... הוא אמר שהוא הביא לך בוטנים. בוטנים זה בלי שום קשר, בוטנים זה הכינוח שלי, הוא יודע מה אני אוהב, את רואה שהוא יודע איזה מוטי נשמה זה.
טוב, ואת רושמת? פטרוזיליה לא בזה? פטרוזיליה כן, בסדר. בוטנים בצד זה לא בטוב בפיצה. לא, לא על הפיצה בוטנים, נשמה. לא, אמר עושים לך בצד. בצל. בצד. לא, בצל על המגש הראשון. כן, זה אמרנו, כן. טוב, אז אמרנו 12 ביצים, את מפזרת על שמינייה. על השמינייה, פריטוזיליה קצוץ, כן. ונעבור למגש השלישי. זה על כל המגש. כן. מגש שלישי. מגש שלישי את עושה לי, רגע יעקב, רגע. מגש שלישי את עושה לי, על הכל. פטריות, תירס, עגבניה, אנשובי, קצת שחורים, קצת ירוקים, ואם אפשר אורגנו לפני אפייה, וזעתר גם קצת בעדינות. עכשיו מלח, גם שיפזר לי, יודע איך אני אוהב את זה מודי. עוד הפעם, אפשר מההתחלה? כן, עגבניה, אנשובי, זיתים, קצת ירוקים, קצת שחורים. רגע, פטריות עגבניה, תירס, אנשובי, נכון. זעתר מלמעלה, טפטופים של תירס. תרשמי לו ככה, טפטופים של... תגידי למותי טפטופים של תירס, שהוא לא ישכח אותי. טוב, תקשיב, בוא נהיה רגע רציניים. הלו. כן. כן, מעיין. בוא נהיה רציניים. אני רציני מאוד, נשמה שלי. אני מוטי מכיר את ההזמנה. אתה רוצה את כל התוספות על הפיצה? על המגש, על הכל. לא 2, 2, 2, 1, 1, 1, על הכל. הכל. פעם שעברה התבאסתי, הפכתי להם שם את כל המקום, באתי לשם. אני לא רוצה, אין לי כוח לצאת מהבית עכשיו עוד פעם ככה. שוב, פטריות עגבניה, אנשובי תירס. בצל, אנשובי תירס. בצל. כן. מה עוד? פטריות... אורגנו, מה, את לא מקשיבה לי? אני לא עוקבת אחריך. טוב, אז ככה. אורגנו לפני אפייה. אורגנו לפני אפייה. פטריות עגבניה, אנשובי תירס, בצל, אורגנו לפני אפייה, זעתר. את רואה שאת רוצה, את יכולה. זעתר מלמטה? רק שנייה, מה יעקב? הלו. את מקשיבה לי? אני איתך, תמיד. עכשיו ככה, 4 מנות, תמיד זה טוב. 4 מנות. מגש רביעי אמרנו, לא? רגע, סיימנו את המגש רביעי. עוד מה שאת רוצה לשים על הפסים? פטריות עגבניה, אנשובי תירס, בצל, אורגנו לפני אפייה. עכשיו תקשיבי לי, מעיין. נו, אני שומעת. לא 1, 1, 1, על כל המגש. שמעתי, שאני לא אצא מהבית, תבוא יהפוך להם שם את כל המקום עכשיו. אוקיי. ככה. למגש הרביעי. עכשיו מגש רביעי. כן. אנחנו עושים ככה. שיהיה ממנו חצי בצק דק. אוקיי. 2 קצת יותר דק. ו2 הכי דק. אוקיי. אוקיי. נשאר לו מהגזר הגמדי בקופסאות הקטנות. שנייה, אני אבדוק. מוטי, יש תירס גמדי? לא תירס, גזר. רגע. לא, מה גזר? גזר גמדי בקופסאות הקטנות, הוא מוציא לי את זה תמיד. נגמר, בדיוק המגש הקודם נגמר. בטוח נגמר? נגמר. אין מצב שאת שולחת שליח, אני אביא לו גזר והוא ישים לי על הפיצה, למה אני מת על הגזר. מה נעשה? טוב, אז נוותר על הגזר הפעם, יאללה, לא נורא. טוב, אז תמשיכי, תרשמי מגש רביעי, אנחנו 4 תירס 4 עגבניה, שיהיה בה פשוט. 4 תירס 4 עגבניה. עכשיו, ככה, מגש אחרון, הוא לא מסדר לי את הדברים המיוחדים שאני אוהב. תגידי לי עכשיו. כן. יש לכם את הפלפל הקטנצ'יק הזה? הסגול? הפלפל הקטנצ'יק.